תשמעו מה היה. אני גרה ביישוב קטן בגליל התחתון, והיה לנו קידוש קהילתי, קידוש לכל הקהילה, שזה מאות אנשים, ופתאום בעלי יונה אומר לי, ציפי, תסתכלי, אין שום שתייה מתוקה על השולחנות, גם אפילו לא על השולחן של הילדים, לא היה מיץ. מים וסודה, זה כל מה שהיה. אני מיד הלכתי למארגני הקידוש ופרגנתי להם מכל הלב כי אם יש דבר אחד שכדאי להיות פנאטים לגביו זה העניין של השתייה המתוקה גם אם אתם לא מכורים לסוכר גם אם אתם בריאים לחלוטין גם אם הילדים שלהם אין להם שום בעיה עם דברים מתוקים עם זה כדאי להיות פנאטים ואני אסביר לכם גם לאלה אני בתור מטפלת להתמכרות בסוכר ואכילה ממכרת לא חושבת שכולם צריכים להימנע מכל המאכלים המעובדים והבצקים והמתוקים לתמיד. כשמישהו יש לו בעיית התמכרות, זאת כבר שיחה אחרת. בדומה לזה שלא כולם צריכים להימנע מלנסות ליהנות מאיזה כוס יין משובח או וויסקי או אפילו סיגריה. בפאב אנשים יודעים לעשן פה ושם משהו קטן, ליהנות מזה ולגמור עניין. לא על זה אני מדברת, אבל כולם, כולם צריכים להיות פנאטים לגבי השתייה המתוקה. יש סוכר מסוים שנמצא בריכוז מאוד מאוד גבוה בשתייה המתוקה שנקרא פרוקטוז. עכשיו, בטבע הפרוקטוז עד לא מזמן היה נדיר, אבל תעשיית המזון למדה לעשות את זה בתורה מאוד זולה, וזה גורם לכל דבר להיות... הם בעצם מוסיפים את זה היום ל-75% מהמוצרים בסופר, כי זה מה שנמצא, זה מה שנותן את הטעם המתוק לסוכר. והשתייה מתוקה. עכשיו, העניין הוא כזה, הגוף שלנו לא יודע לטפל בפרוקטוז הזה בצורה יעילה, ואז כשהוא מקבל יותר מכמות מאוד קטנה, קוראים נזקים לגוף, נזקים לכבד, זה גורם לכבד שומני, זה גורם לעלייה של שומנים בדם שנקראים טריגליצרידים, שהם יכולים לגרום ליתר לחץ דם ובעיות לב ולסתום את הארוכים, וכו... וזה גם יכול לגרום מאוד בקלות למצב שנקרא דלקת בגוף. והדרך שמקבלים את הכמות הכי גדולה, הכי... בצ... בזמן הכי מהיר שגורם להכי הרבה נזקים לגוף בעניין של הסוכר, של הפרוקטוז הזה, זאת השתייה המתוקה. אני כוללת בתוך הרשימה הזאת גם מיץ פרי טבעי. כי נכון, הסוכר שנמצא בפירות הוא טבעי, אבל הוא טבעי והוא גם לא מזיק. הוא בריא, אבל הוא בריא בגלל שהוא בא בתוך פרי, ובפרי יש סיבים שמאיטים את הקצב של הספיגה, של הסוכרים שבו, של הפרוקטוז שבו. לא רק זה, גם כשאוכלים פרי, בדרך כלל פרי אחד, אולי שניים, אבל בכוס של מיץ פרי טבעי סחוט, יכולים להיות ארבע, שישה פירות. ואין את הסיבים להאט את הספיגה, אז מקבלים המון סוכר ובמיוחד כמות מאוד גדולה של הפרוקטוז, הסוכר הזה שאם צורכים אותו יותר מכמות מאוד קטנה, אז הוא גורם להמון נזקים. אז מקבלים כמות מאוד גדולה של פרוקטוז בפרק זמן מאוד קצר, בלי שום דבר שיעצור את הספיגה או יאט את קצב הספיגה ואז הכ... הק... הגוף מקבל אותו בבום אחד גדול. זה מאוד מאוד מזיק במיוחד לילדים הקטנים, שהכבד שלהם עוד לא בשל ולא עומד הרבה פעמים בעומס, השתייה מתוקה זה בעצם הדבר בעולם המודרני היום שלנו שהכי מזיק לכולם, ובאמת כדאי להיות פנאטים. אני מצדיעה ומפרגנת ליישוב שלנו, ליישוב שלי, שהיה להם את האומץ לשבור מוסכמות ולשים רק מים וסודה על השולחן. האם אתם מוכנים אולי ליזום בקהילה שלכם, בעבודה שלכם, בבית ספר של הילדים שלכם או בגנים שלהם, שבמפגשים קהילתיים או של הקבוצות לא מגישים שתייה מתוקה. ואני רוצה להגיד לכם שהקידוש הזה היה נפלא, אנשים נהנו מכל מה שהיה שם, גם האוכל וגם התוכן. לא שמעתי אנשים בוכים, ילדים בוכים שאין שתייה או אנשים מתלוננים, וזה היה מדהים שהמארגנים של הקידוש הזה יכלו לשבור את המוסכמות ולהגיד אנחנו עושים את זה אחרת. כל הכבוד להם, ואם אתם מוכנים לעשות את זה? כל הכבוד לכם, כי אתם עושים בדבר קטן אחד צעד ענקי לקידום הבריאות של אלה שאכפת לכם עליהם. להתראות מציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת להתמודדות לסוכר, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.